שלום, צהריים טובים. אנחנו נתכנת היום את הבקרת טמפרטורה של רייקים. על מנת לעשות זאת, אנחנו נדליק את המתג הראשי שכאן מסומן למעלה. אנחנו קיבלנו שתי אותיות CO. אנחנו רוצים להגיע לאותיות שנקראות Eco H. Eco Home, כלומר אקונומיק בבית. להבדיל ממשרד, אנחנו נמחץ הימני, נלחץ עד שנגיע ל-Eco Home, נלחץ OK, בכל פעם אנחנו נלחץ OK. כרגע מבקש מאיתנו הבקר לכוון את היום ואת השעה. כרגע אנחנו נמצאים בארבע ספרות של הדקות והשעות, ואנחנו נאמר שכרגע 14, ברגע שאני מתכנת 14 ו-30, ולכן אני אלחץ את הפלוס עד שאני אקבל 30, כלומר 30 דקות, ואז אני אקבל OK. והשעות ינצנצו. אמרנו שעכשיו השעה היא 2, כלומר 14, ואנחנו נעשה 14 ו-14 ו-30, אכן זה 14, השעה היא שעה 14 ו-30. היום הוא יום שני, מספר 1 הוא יום שני, כך זה בחוץ לארץ, והיום יום שלישי, כך שאנחנו נגיד שאנחנו רוצים את היום, זה יום שלישי מבחינתנו. אוקיי, אמר לנו בקר טמפרטורה, מצוין, סידרנו את השעה ואת היום.